זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בפרשת תצווה, עמודים כ"ב עד כ"ד. אנחנו נמצאים בעמוד כ"א באות נ"ו. למדנו בשיעור הקודם שאדם נבדק איך הוא מתנהג בעת כעסו. אמר לנו הזוהר, בכעסו ממש, אדם יודע אותו ויכיר מי הוא, אם הוא שומר את הנשמה הקדושה, בשעת כעסו, שלא יעקור אותה ממקומה, ויבוא לשרות במקומה אל זר. זהו אדם כראוי. אם הוא לא שומר אותה, זה אדם שמורד באדונו, ואסור להתקרב אליו ולהתחבר עמו. עוד נולבה, מנדי תחבר עמי, מנדי שתי בעדי, כי מנדי תחבר בכוכבים ומזלות, ממש, מה הייתה מה? בגין, בכוכבים ומזלות, ממש, שרי בגבי, ולא עוד, אלא דקה קדושה אלה מעטרי, ושרי בעטרי, קום, אל זר, כוכבים ומזלות, אל זר. מה אל זר כתיב בי? אל תפנו אל האלילים, כי גם נדע, אסיר, להסתכלה באנפוי. עוד נולבה. ומאן דתחבר עמו, ומי שמתחבר עמו, ומי שמדבר עמו, עם מי, עם אותו אחד, שבכעסו ממש, שוכח את אדונו, שוכח את הברית. שוכח את הערכים שלו. מי שמתחבר עם אדם כזה, מי שמדבר עמו, כמו שמתחבר בעבודה זרה ממש, מהו אתה? משום שעבודה זרה ממש שורה בתוכו באותו אדם. דיינו אל זר, ולא עוד אלא שעקר קדושה עליונה ממקומה, וישרה במקומה עבודה זרה. אל זר. מה אל זר כתוב בו? אל תפנו אל האלילים. כמו זה, אסור להסתכל בפניו של הכועס. מה נעשה אם יש, אם רוב האנשים כעסנים הם? עוד נונזי. אות נון זין, והיא תמה, הרוגזה דרבנן. רוגזה דרבנן תביאו לכל סיטרין. דעת עננה, דאורייתא אש ההיא. ואורייתא כמרתא חלה, לכתיב הלא כל דברי, כאש נאום השם. רוגזה דרבנן במילה דאורייתא, רוגזה דרבנן למאה ויקרא לאורייתא, וכל הלופכה דקודשה ברכו. הווה, לכך נאמר, כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא אל קנה. ואם תאמר, כעס זה לא תמיד רע. אתה אומר לי שאסור להסתכל בפניו של הכועס? הרי יש כעס חכמים. משיב. כעסם של חכמים טוב הוא לכל הצדדים. כי למדנו שהתורה אשי, והתורה מרתיחה אותו, שכתוב עלו כל דבריי כאש נאום השם. כעס חכמים הוא בדברי תורה. כעס חכמים הוא לתת כבוד לתורה. והכל לעבודת השם הוא. לכך נאמר, כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא אל קנה. אז כעס חכמים מותר. מה יהיה אם אדם יאמר, הכעס שלי הוא רק כעס חכמים. מטעם
תורה אני כועס. צריך לראות במה הכעס שלו. האם הכעס שלו בדברי תורה או לא. דוגמה. אם הכעס שלו... למה לא מקיים הוא עצמו את התורה וכועס על עצמו למה לא קיימתי את התורה והכעס מתחלף וזה הסימן להוראת הדרך לאש והתלהבות בעבודת השם אז הכעס הוא כעס טוב אבל אם הכעס הוא כעס למה אני לא קיבלתי את מה שאני צריך או למה אחר לא עושה כמו שאני רוצה אז הכעס הוא לא מוביל אותו לתורה. כעס חכמים הוא כעס של תורה, כעס שיוצר אצל האדם הוראת הדרך לעבודת השם. עוד נונחת. עוד נונחת. אבל לי במילין אחרנין, לאף פולחנה דקוצ'ה בריחו היי, וכן דבכל חטאים דקעביד ברנש, לאו יהוקו ממש. כהי, ואסיר לקרבה בעדה, דהי, ואיתה מעה לשעתה אהבה, דעבר ועדר עדר, לאו אחי, דכיוון דעקר קודשה דנפשי מיני ומטרה, ראו אל זר, מקפח ואתר, תתקף בה ולא שביק לה. בר קד, התדחה ברנש מכל וכל, ועקר לי להלמין ולבטר השתדה להתקדשה ולהמשכה קדושה עליה. כדין ולוויד התקדש, אמר לרבי יוסי, התקדש ממש. אבל אם הכועס הוא בדברים אחרים ולא בדברי תורה, אין זה עבודת הקדוש ברוך הוא. משום שבכל החטאים שעושה האדם אינם עבודה זרה ממש, כמו הכועס. אסור לקרב על זה. ואם תאמר, הרי לשעה הוא עבר וחס, כעס קצת, ואחר כך אמר לו. הוא לא כועס כל הזמן. ואחר כך חזר בתשובה. אומר, אין לו כן. כי כיוון שעקר קדושת נפשו ממנו וממקומה, ואותו אל זר, עשק מקומו ההוא, הוא מתחזק בו, ואינו עוזב אותו. אותו אל זר שתפס את מקומו בלב הכועס. חוץ, בכל זאת ישנה אפשרות לעשות תשובה, חוץ כשנטהר האדם מכל וכל. ועקר מתוכו את אל זר לעולם, ונתפץ אותו וניתץ אותו, כמו שצריך לנתץ את המצבות. ואחר כך השתדל להתקדש ולהמשיך קדושה עליו. אז הלוואי שיתקדש. אמר לו רבי יוסי, הוא מתקדש ממש. אין דבר עומד בפני התשובה. אבל אל יאמר אדם, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב. שמה אחטא ולא ישוב. עוד נומצת. זה אנחנו רואים לפחות לפי האות הזאת, שזה לא כל כך פשוט. שכשאדם כועס, אז הוא צריך תשובה רצינית. לפעמים הכעס, הוא עצור בתוכו פנימה, והוא לא מגלה אותו החוצה. גם זה כעס. מה משמע שאדם נטהר, חוץ שנטהר אדם מכל וכל ועקר מתוכו? מה משמע העניין הזה? טהרה זה ביטול הגאווה. אדם צריך ללמוד להשפיל עצמו. להשפיל עצמו זה אומר שהוא יודע שהוא בא לעולם כאמצעי ולא כמטרה. ויותר מי שישאל מה אני רוצה, ישאל מה המקום שאליו אני עובד. שהוא הקדוש ברוך הוא, כלל ישראל, מה הם צריכים ממני? זה מתאר את האדם. הביטול העצמי. ש...
שם אדם אין לו על מה לכעוס. אדם כועס בדרך כלל כי לא נעשה רצונו. הוא רוצה שככה יהיה ולא פועל כך. בעצם אין שום תירוץ, זאת אומרת, לכעוס, זאת אומרת, זה שאומר ש... אין. אין אפילו רב שיתיר, אין אפילו קשרויות זולות, לא מתירים כעס. זה מובן לי, רק העניין שמובן לי הוא שזה דבר שהוא מאוד מאוד שגרתי, נקרא לזה ככה, אדם כועס כל שנייה, כל דקה, כל שתי דקות, לאו דווקא על הקדוש ברוך הוא, אבל למציאות. אני מכיר שור זועם. אדם צריך לא לכעוס. הכעס בדרך כלל נובע מכך שרוצים מציאות מצבית שונה. ברגע שאתה מבין שאתה צריך לעשות עבודה פנימית, אז אתה לא כועס. כעס הוא למה אחרים לא פועלים כמו שאני רוצה. היא באה משתלטנות, מגאווה. צריך לתקן. התיקון העיקרי בתפיסה, במחשבה, זה שאני לא משנה את החוץ, אני משנה את תוכי פנימה. עוד נונטט. עוד נונטט. אמר לתח הזה, ושדה דהי הוא עקר קדושה דנפשה, ושריה באתריה הוא אל זר, דהי כתמה, הסתיו ברנש, וסעיב למען דקרב בעדה. והי קדושה עקרת מיני, כיוון דעקרת מיני זמנה חדה, כמה דייבית ברנש עוד לטיטוב ולהתראה. אמר לו בואו ראה, בשעה שהוא עוקר קדושת נפשו ושורה במקומה אל זר, ההוא, הנקרא תמה, אז נטמע אדם. הוא מתמה את מי שקרב אליו. וקדושה היא נעקרה ממנו, וכיוון שנעקרה ממנו פעם אחת, כמה שיעשה האדם, לא תשוב עוד למקומה. קשה מאוד. וגילי שואל, אנחנו רואים שזה מעשה תדיר שבני אדם כועסים. אז מה, אפשר לשוב בתשובה? הרי אין דבר עומד לפני התשובה. יש ילדים עם התקפי זעם. למה? כי הם רוצים מציאות חיצונית אחרת, ולא נותנים להם. יש גם גדולים שהם עם התקפי זעם. צריכים זהירות. זה שהרבה כועסים, זה לא אומר שמותר לכעוס. צריכים מציאות אחרת, ללא כעס. האם זה ריאלי? כן. זה טהרה. הרבה פעמים בתורות המזרח, אנחנו רואים שהם עובדים הרבה על מידת הכעס. מדוע? כי אצלם עניין הטהרה, הוא הדבר הגדול ביותר. אין להם קדושה, הם לא מביאים את זה לקדושה. אבל על הכעס הם עובדים. כעס היא מידה, היא היציאה ממצרים. מעבודה זרה. לכן בלי לצאת מעבודה זרה, בלי לצאת מהמידה הזאת של הכעס, גם כל שאר המידות האחרות מתבטלות. אמר לי, אחי, כמה מסעבין אינון דמידתקן? אמר לי, שנה מסעבו אחרה, דלה אחי למעבד יתיר, אבל דע שניה מכולה, דכל גופה סעיב מגור מבר ונפשה, וכולה מסעיב, ושאר מסעבו דעל, מעליו יהיו אל הגופה לבר בלחודוי, ובגן כך כתיב, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה בה פה. דחלף קודשה דמראה בגין אפו, דדאיו מסעבו דמסעיב קולה, כי במה נחשבו,
במה, במה קום ודאי נחשב יהיו. אמר לו, מה אתה מספר לי? אתה מספר לי שהוא תמה? לא, יש הרבה תמאים. כמה תמאים הם? שמתארים? יש תומה. יש סדר לתארה. יעשו סדר של תארה, ויתארו. אמר לו, משונה הוא, משונה הוא, אולי משונה היא תומה אחרת, שאינו יכול לעשות יותר מי לתמה אותו מבחוץ. אבל זה הכועס, משונה מכל, שכל גופו תימה, מפנים ומחוץ, והנפש, והכל מתמה. שאר תומות העולם אינו מתמה, אלא הגוף מבחוץ בלבד. שום זה כתוב, עברנו לעמוד כף ג', שום זה כתוב, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו. דהיינו, שהחליף קדושת ריבונו בשביל כעסו. שזהו תומה שמתמה לכל. במה נחשבו? אל תקרי במה, אלא במה. במה של עבודה זרה. ודאי נחשב. מאוד מסוכן לחוס. לא בגלל מחלות לב. בגלל שמתמים את הנפש. תומה יותר גדולה מכל התומות האחרות. תומות אחרות יכולות להיות מבחוץ. אבל אם הכהן בודק את התומות כמו של צרעת, יכול להיות יתאר אותם. כשרואה שזה רק מבחוץ ולא חדר פנימה. אבל תומה זו, אומר שהיא תומה יותר גדולה. גם מבפנים, גם מבחוץ, גם בנפש. במה לעבודה זרה. עוד סמך א', עוד סמך א', תח הזה, היו רוגזה, דיהו קום, סתרה אחרה, כמדה אמרן, דוויה ברנש להסתמרה מנהל ולהתפרשה מעלוי, וידע כתיב, אלוהי המסיכה לא תעשה לך, לך, בגין להבשה גרמה, וכתיב בטרה, התחל גם מצות תשמור, תשמור, דה סדרה, סתרה דקוצה, דוויה ברנש לנטרה לה, ולה יחלף בגין סתרה אחרה, והיא יחלף לה, היו מסעי וסעיב לכל מן דקרב בעדה. בואו ראה, הכעס הזה שהוא עבודה זרה, סיטרה אחר, כמו שאמרנו, שצריך האדם להישמר ממנו ולהיפרד מעליו. ועל כן כתוב אלוהי מסכה, לא תעשה לך. לך פירושו, שלא להרע לעצמך. וכתוב אחריו, את חג המצות תשמור. תשמור, ראינו, צד הקדושה, שאדם צריך לשומרה ולא יחליף אותה בסתרה אחר. איך שומרים אותה? באמונה. ואם יחליפה בסתרה אחר, הרי הוא תמה, הוא מתמה כל מי שקרב אליו. באות הזה הוא עושה את המעבר למאמר מצות וספירת העומר. תשמור. היו אתר די יקרה שמור. וגם כך כתיב את חג המצות תשמור שבעת ימים תאכל מצות כאשר ציוותיך. שבעת ימים אילן לבינון כשבעת ימים דסוכות. דינון אילן ואילן תתאין. ועל דה בינון הלל גמור. והנה לאו הלל גמור. ועל דינון לתתא שבעת ימים תאכל מצות. מצות כתיב חסר בלובב. דעד
לה שרן, אינון יומין, אילאין, רזה דבר. את חג המוצאות תשמור. זהו מקום שנקרא שמור. דהיינו המלכות הנקראת שמור. ושוב זה כתוב, את חג המוצאות תשמור. שבעת ימים. תאכל מצות כאשר ציוויתיך. שבעת ימים אלו של חג המצות אינם כשבעת הימים של סוכות. למה? כי של סוכות הם העליונים, דהיינו זה ספירות חגת נעים דבינה. שזון עלו והלביש אותו. ואילו של חג המצות הם התחתונים. דהיינו זה ספירות חגת נעים של המלכות. ועל כן מלו של סוכות אומרים הלל שלם. ובאלו של חג המצות אין אומרים הלל שלם. משום שם זין ימים שלמטה, של המלכות. כתוב שבעת ימים תאכל מצות. מצות כתוב בלי וב, מצת כתוב. להראות כי תרם שרואה להם ימים עליונים של סוד הוו שהוא זהירן בין. אם כך, זו מדרגה יותר נמוכה. האמת, יש צד בפסח שהיא מדרגה יותר נמוכה. במה יותר נמוכה? בכך שזה רק התחלת העבודה, כמו יציאה מהעבודה זרה. שאם מסתכלים על הג' הרגלים, אז פסח הוא מדרגת נשמה, וסוכות הוא מדרגת חיה, ושבועות הוא מדרגת יחידה. עוד סמר ג' עוד סמר ג' ויתמה, כיוון דאי רזה, דרך אגב מצור להתקדש, המעין החטא. דעת הנינן מעלין בקודש, ולמה מורידין? המין החטא לתתא בינון יומין תתאין. ואם תאמר כיוון שסוד הזה של חג המצות נתקדש, כי בלילה האלף זה פסח נתקדשו זון, וקיבלו המוחין דאבבים העילאין, דהיינו. מוחין דאבבים העילאין זה נקרא קדושה. ואם קיבלו מוחין דאבבים העילאין, אז איך אתה אומר? שזה לכאורה כמו רק טהרה. דיינו שאלו והלבישו אותם. אם כך, למה ירדה שוב המלכות למקומה? ממקומה. הרי למדנו מה עלין בקודש, ואין מורידים. ולמה ירדה מהבבים הלמטה? באלו זין ימים תחתונים. וכבר דיברנו מזה. יש הבדל בין ליל הסדר, במדרגתו שהיה נס, לבין שער ימי החג, סדרים שונים. הייתה בהחלט ירידה. היה עניין מיוחד, אבל פה הוא שואל. חג המצות נתקדש בליל הסדר. ככה אנחנו מתחילים גם את הסדר. עם קדש, קדש ורחץ, כרפס יחץ. שכפי שמביא הרי הקדוש בשער הכוונות, מתחילים עם מוחין דחוכמה, שמוחין גבוהים מאוד. מוחין דחוכמה דאמא. אז איך הוא אומר שזה מדרגה, כל הפסח, למה ירד ממדרגתו? למה אומרים חצי הלל? הלל לא שלם בפסח, חוץ מאשר בליל הסדר. זו השאלה. סמך ד' עוד סמך ד' תחת זה כתיב וכיפר בעדו ועד ביתו וגומר מנדי חפר יצטרך לחפה עליה בקדמתה ובתר על ביתה לגוונה דה, היי דרגה שרי להתקדשה או נפקה בקדושה לחפרה עליה וכיוון דיו התקדש באי לחפרה על ביתה ולקדשה לון
ועל דן החטא לתתה לקדשה ביתה, ובמה מקדש לון, וישראל דלתתה. וכיוון דילן מתקדשן, בעינה לסלקה ללעילה, לה לעילה, דעה הקד ביתה דמתוניתה התקדשת. כדן סלקת לעילה, להתקשרה בינון ימין אליין לעילה. מורה, כתוב, וכיפר בעדו ועד ביתו. להורות, שמי שמחפר, צריך לחפר על עצמו תחילה, ואחר כך על ביתו, על אשתו. כן, זה מדרגה זו. די לא אמר חוט, התחילה להתקדש ולצאת בקדושה בלילה האלף דה פסח, כדי לחפר על עצמה, וכיוון שהיא נתקדשה, צריכה לחפר על ביתה, ולקדש אותם, ועל כן ירדה למטה, לקדש ביתה. אז מה הסיבה שנותן לנו על השאלה הקודמת? הוא אומר, צריך קדושה עליונה. של המלכות, קודם כל ככלל. ולאחר מכן, אז קודם, קדושה מבחינת הכלל, לאחר מכן יורד לפרטים כדי לתפוס כלל זה מהפרטים אל הכלל, וכן לתת אפשרות לפרטים להיות שותפים בכלל זה. ולכן הוא אומר, במה מקדש אותם? אומר, הוא על ידי ישראל שלמטה. מי עם ישראל שלמטה? הם נשמות הצדיקים. וכיוון שהם לא נתקדשו, צריכים להעלות אותה למעלה. כי כשבית המטרונית שאמר לך מתקדש, אז עולה למעלה להתקשר בימים העליוניים למעלה. פירוש, נודע שאין נעדר ברוחני. מה הכוונה אין נעדר ברוחני? איך זה קשור? קודם כל מפרש. וכל שינוי מקום אין הפירוש שעזב ונעדר מן המקום הראשון ובא למקום הבית, אלא תוספת מקום יש כאן. כיוון שנשאר כולו במקום הראשון וגם בא למקום הבית, כמו מדליק נר ונר. ולפי זה, בלילה לב דה פסח, שזון עלו לאבא ואמא, ואנו כבר נתקנה במוחין דה אבא ואמא, שזה ודאי קדושה, הרי נשארנו כבר גם במקומה למטה. וזה סוד חגת נעים דנו כבר, שנשארו למטה במקומה. הם מכונים בית הנוקבה. כי דומה כמו שהנוקבה עלתה למעלה. ולא לקחה עם הביתה. ונמצא שהתיקון הגדול שקיבל הנוקבה או קיבלה הנוקבה בליל פסח, בליל הערב דה פסח, לא הגיע כלום לביתה, שנשאר למטה. איך יכול להיות? מה, היא לא חשבה על ביתה? ודאי שחשבה. אלא
אי אפשר היה שכל הפרטים יתוקנו יחד עם אותו כלל. וזה אמרו, מנדי חפר וכו', שרי נתקד שם לנפקה בקדושה לחפרה עלי, שבין א' דפסח התחילה להתקדש בבחינת וחיפר בעדו, שהיא עצמה קיבלה התיקון מחמת העלותה. וכיוון דיו התקדש באה אליך פרל ביתה, כי ביתה, כיוון שהיא באה להתקדש, כיוון שהיא התקדשה, היא באה לרצה לחפר על ביתה. כי ביתה דהיינו זין ספירות חגת נעים שלה, שנשארו למטה, לא עלו עימה, ועוד לא קיבלו כפרה. דהיינו מוחין דהימה, המכונים כפרה. חשוב, כדאי לזכור את זה. בסוד יום הכיפורים, שהיא אימא, ועל דה, על זה, ירדה למטה, לקדש את ביתה. ועל כן, אחר לילה, האלף, דה פסח, ירדה המלכות, מאבא ואמא, למקומה למטה, כדי לקדש זין ספירות שלה, שנשארו למטה. למה? כדי לקדש גם אותם. ובמה מקדש לא? במה היא מקדשת להם, לישראל שלמטה? דיינו, על ידי זה, שישראל מקיימים את חג המצות, תשמור שבעת ימים. בזה מתקנים זין ימים חגת נעים שלה, שנשארו למטה המכונים ביתה. בסוד ובעד ביתו. אז זה היה בעדו, שאמר לנו קודם, וחיפר בעדו, ואתה, וחיפר בעד ביתו, ובעד ביתו. וכיוון, דהילן מתקד שבעינה לסלקלה וכו', ואחר שזן ימים אלו קיבלו תיקון במקומם, צריכים להעלות שוב את המלכות לאבא ואמא. שזה נעשה על ידי ספירת העומר, כמו שמבאר והולך, כי ירדה למטה לתקן אותם, עכשיו צריכה לעלות אותה חזרה. איך עושים את זה? על ידי ספירת העומר. אם כך, אנחנו רואים שפסח הוא תיקון מיוחד. ואת התיקון הזה אנחנו מתבקשים לעשות לצורך הכעס. זה סוג של טהרה עליונה של האדם, יציאה מעבודה זרה. אין הכעס שורה, אלא מי שפועל את המציאות החיצונית ולא רוצה את פנימיות התורה. הנקודה הפנימית היא זו שיכולה לתת לנו את ההתגברות על הכעס. כשאדם כועס, מסתיר משהו בליבו של עבודה זרה, וצריך להיזהר מזה. פסח שומר. בזכות הפסח אפשר להתאר. גם אם אנשים נראים נחמדים מבחוץ, פתאום הם מתגלים ככעסנים מאוד. מדוע? כי זה אנשים שמסתירים בפנים הרבה מאוד כשלים. ופתאום ברגע כעסם מוכנים לשכוח הכל. צריכים להיזהר מהאנשים האלו. וגם מעצמנו יש לנו תכונות כאלו. ולדעת שאין מקום לזה. שאלה ראשונה,
מדוע אסור להתחבר עם אדם שכועס? שאלה שנייה. מדוע כעס סם של חכמים טוב הוא? ומדוע אסור להשתמש בזה כתירוץ? האם מותר לכעוס לשעתו ולחזור? הסבר ונמק. שאלה הבאה, אם כעס הוא בחינת טומאה, הרי אפשר להיטהר כמו שאר הטומאות. ומדוע הזוהר אומר שאין הדבר כך? במה שונה טומאת הכעס מהטומאות האחרות? שאלה הבאה, מה הקשר בין חג המצות לביטול הכעס? שאלה הבאה, במה שונה סוכות שיש בו הלל שלם בכל החג, בכל שבעת ימי החג, לעומת פסח, שבו רק ביום א' יש הלל שלם? הסבר מה הוא וכיפר בעדו ובעד ביתו בהקשר של פסח ושאר ימי ספירת העומר. עד כאן היום, תודה רבה.